יקרות יקרות, כאן ריקי בורקיס, מי שקוף ואמיתי, והיום נמצאת איתי שולמית סגל, חובשת בחירה במד"א, והיא עכשיו הולכת לספר לנו קצת, לדבר על ילדים, על הצלת חיים, איך, למה וכמה, ואיך בעצם למנוע את המקרה הבא. אז בואי ספרי לי קצת, אני למשל אימא לילדים, יש לי תינוקת, בואי ספרי לי מה צריך לעשות, מה נכון, מה הדבר ראשון שיש איזה אירוע לא נעים, אירוע מסוכן, אירוע של חנק, אירוע שאני מרגישה שאני לא יודעת מה לעשות, מה הדבר ראשון אני עושה? דבר ראשון, חשוב לי לציין מהסטטיסטיקות שלנו, שרוב המקרים, מעל 90%, באמת, זה מקרים שאפשר היה למנוע. ושאם אני מגיעה לבית ומשהו קרה לילד, לתינוק, ואני אומרת, איזה באסה, זה לא היה צריך לקרות, אפשר היה למנוע את זה. אז אנחנו כולנו בני אדם, וזה יכול לקרות לכל אחד. אני באמת חושבת שגם לאימהות הכי זהירות, והכי דאגניות, והכי שאכפת להם מהילדים שלהם, זה יכול לקרות גם להם. אז דבר ראשון חשוב לי להגיד לכל אימא, שלא לאכול את הלב, קרה מה שקרה, לא להתחיל להגיד אני אשמה מה עשיתי, מה זה, פשוט באמת להשתדל לפעם הבאה יותר זהירים, באמת יותר שימת לב, כי זה מאוד מאוד חשוב. זה הקדמה. ועל כל מקרה שקורה, נפילה, פציעה, קביעה, חנק, לא משנה מה, ברגע שזה קורה, מאוד מאוד חשוב להתקשר 101. זה א' ב', לחייג 101. שלום מד"א, אני זאתי וזאתי, קרה לילד שלי ככה וככה, תביאו לי אמבולנס, אם זה מקרים מאוד מאוד קריטיים, אז מדריכים בטלפון מה לעשות, וההדרכה הזאת מאוד קריטית וחשובה, והם מזניקים את הכוננים שגרים באזור, וברגע שאת ככה מתפנה ואת יודעת על איזה חובש או חובשת שגרים קרוב אלייך, סבבה, תתקשרים, אם יכולים, הם הגיעו, זה מאוד יעזור. אבל הקריטיות, להתקשר כמה שיותר 101, זה ממש מציל חיים. בדיוק, זה מציל חיים. ובאמת למד"א יש מערכת כוננים מאוד מאוד גדולה ומסועפת, שבשניות, בכל מקום בארץ, מגיע כונן על אופנוע עם ציוד, שהוא ממש עוזר. מדהים. אז זה באמת ההקדמה למקרים שאנחנו נדבר עליהם. אז עם איזה מקרה את רוצה להתחיל? זהו, אז אני אגיד לך מה, אני באמת, ברוך השם, אימא לילדים, בכל הגילאים, דווקא עכשיו יש לי גם תינוקת וגם ילדה בת 5 וגם ילדים גדולים, ואני באמת רוצה לדעת אני באמת עשיתי אצלך את הקורס, ואני מרגישה שזה נתן לי המון, ואני חושבת שצריך לרענן את זה, שנשים ואימהות כולן ידעו שחשוב להגיע לקורס וחשוב שנרענן את זה, ונראה לי צריך לעשות את זה בקרוב. ואני חושבת שהרבה אנשים די מאבדים את הראש, ובעצם זאת הסיבה שאת אומרת, קודם כל תזיקו עזרה, אחר כך תראו איך אתם מתמודדים עם הכל. אני אשמח גם שתדגימי עוד מעט מה ניתן לעשות. אני עכשיו, בגלל שיש לי תינוקת קטנה, כל העניין הזה שכל אימא חושבת שלה זה לא יקרה, משאירים על המיטה, אפשר למנוע את זה כמובן, אבל הרבה עושים את זה לצערי, משאירים על המיטה, תינוק נופל, חפצים קטנים שכמובן, חנק, וגם כשהם מתחילים לאכול. אגב, אני רוצה שתחזקי אותי, אני ראיתי משהו מאוד מאוד חשוב, שגם תחזקי את העניין שאני אומרת, שגם כל הדברים שקונים בחנויות, שכתוב על זה לתינוקות, אני ראיתי שזה גם חשוב, גם אפילו שכתוב שזה לתינוקות, עדיין לשמור על הקטנים. מה קורה באמת בשעת אמת, אם אני מרגישה שתינוק נחנק, אני רואה שהוא בחנק ולא משתעל, מה אני עושה? אוקיי, דבר ראשון, אני חושבת שבבית שיש ילדים קטנים, בגיל עד שנה שהם זוחלים על הרצפה, יש משחקים שאני אישית לא הייתי מחזיקה בבית. לי אף פעם לא היה ולא יהיה גולות. יש לי איזה פחד מהדבר הזה. אני יודעת שיש משפחות שמחזיקות את זה, והילדים הגדולים זה שמרו אצלם במגירה. אוקיי, אם הם מצליחים לשמור ולהיות אחראים, אז באמת זה שלהם. אבל באמת גולות זה אחד הדברים הכי קריטיים, אז אני חושבת שלא צריך להיות בבית. לגמרי, לפח. עדיין, באמת, אי אפשר למנוע מילדים יותר גדולים לשחק בחלקים קטנים, כי יש את הפליימוביל עם כל החלקים הקטנים, אז אין מה לעשות, אבל מה שכן, פשוט אובר השגחה. רק כשהתינוק ישן, הילד היותר גדול יכול להוציא את המשחקים הקטנים, ולפזר אותם. ואנחנו לא שמים את הילד על הרצפה לפני שאנחנו בודקים שכל הרצפה נקייה, ואין חלקים קטנים, כי ילד עד גיל שנה, הוא מגלה את העולם דרך הפה. כל דבר שהוא רואה הוא מכניס לפה. ככה הוא מגלה, זה הדרך שלו לגלות את העולם. אז באמת ניקח בחשבון שכל דבר הוא מכניס לפה. אז דבר ראשון על הקטע של המשחקים. משנה זהירות. בדיוק. ולקטע של אוכל, אז כמובן כולם יודעים על הקטע של הפיצוחים שלא נותנים, עד גיל 6, אני יודעת משהו כזה.
וגם כל דבר שהילד אוכל, לחתוך לו לאורך, ענב, לחתוך לאורך, נקניקיה, לחתוך לחתיכות ממש קטנות, ועדיין לשבת ליד הילד, להסתכל שהוא אוכל, לעקוב אחריו. יש המון מקרי חנק בגן הילדים, אבל ברוך השם, הגננות הן מיומנות, הן מחויבות מטעם משרד החינוך לעבור קורס החייאה ועזרה ראשונה פעם בשנה, הן מרעננות את זה כל הזמן, ולא מזמן העברתי קורס עזרה ראשונה לגננות, וגננת סיפרה לי שילד בן 3, האמא הביאה לו בקופסה ענבים, לא חתכה אותם. וואי, איזה פחד. והוא נחנק, והיא עשתה לו את מה שצריך לעשות לו, והצילה את החיים שלו. וואו, כי זה הדקות הקריטיות, אז כמה שאת מתקשרת למד"א ויוצא אמבולנס, וכמה שהוא יגיע מהר, וכמה שהכונן הראשון יגיע מהר, עדיין מי שעומד ליד, הוא זה שיכול באמת להציל את החיים שלו באותו רגע. וברוך השם, מקרי החנק, 97% מסתיימים טוב. כאילו ממש, כמעט הכל, האחוזים מאוד מאוד גבוהים. אז בואו נדבר מה קורה בעצם בחנק. מה שקורה בעצם בחנק, יש לנו בצוואר שלנו שני צינורות, יש קנה הנשימה ויש את הוושט. קנה הנשימה הוא יותר מקדימה, הוושט עומדת מאחוריו. אני לא אכנס ממש לפרטים, אבל בזמן שאנחנו אוכלים, בולעים רוק, שותים, כל דבר שאנחנו מכניסים לוושט, באותו שנייה קנה הנשימה נסגר. יש סוגר שסוגר את הקנה הנשימה, קוראים לו אפיגלוטיס, והוא נסגר ברגע שאת בולעת את הרוק או את אוכלת. עכשיו, אצל תינוקות ואצל ילדים, הסוגר הזה הוא טיפה יותר חלש, וגם הילדים באמת הם לא כל כך מבינים, ובזמן הם מדברים, הם בוכים, הם צוחקים, והם יכולים לשאוף לקנה. עכשיו, מה שקורה, אצל תינוק הקנה הוא מאוד מאוד צר, אצל מבוגר, אצל אנשים מבוגרים, הקנה הוא יותר רחב, ומה שיכול לקרות, שמשהו יישאף לקנה הנשימה. וואו, ואז בעצם החנק נובע מזה. ואז מתרחש החנק. המקרה חנק מתחלקים לשתיים. יש חנק חלקי ויש חנק מלא. כאילו חסימה חלקית וחסימה מלאה. אם החסימה היא חלקית, אז זה שנחנק, הוא מתחיל מאוד מאוד להשתעל, זה רפלקס של הגוף שלו להיפטר אבל יש זה סימן יותר טוב כמובן שהוא משתעל, נכון? כן, שהוא משתעל זה סימן יותר טוב, ואנחנו פשוט נעודד אותו להשתעל, גם מבוגר, אגב, שנחנק, חסימה חלקית, אנחנו מעודדים אותו להשתעל, כמעט ב100% זה מסתדר. אוקיי. הגוף זר יוצא, לפעמים קורה לנו שאנחנו בולות טיפת רוק, ופתאום אנחנו מרגישות נחנקות, קצת שיעול וזה מסתדר. מה מאוד חשוב לדעת? ברגע שזה חסימה חלקית, הילד קצת יפקה, ישתעל מאוד. וחוזר לעצמו? כדאי להזמין מד"א תוך כדי, כי אני לא יכולה להגיד לו תשתעל, פשוט להחזיק אותו ולראות שזה לא מחמיר. מה לא לעשות, וזה מאוד חשוב. וזה כולם עושים, והם לא יודעים כמה שזה אסור. לא לדפוק על הגב. כי אם אנחנו נדפוק על הגב בזמן שהוא משתעל, בזמן שהחסימה היא חלקית, אנחנו יכולים להחמיר את המצב שלו. הגוף זר יכול להיכנס יותר עמוק ולגרום לחסימה מלאה. וואו. זה אינסטינקט שאנחנו באים ודופקים על הבן אדם על הגב. זה נכון גם לגבי מבוגרים. אנחנו לא דופקים על הגב, אנחנו מעודדים שיעול. אוקיי. ולרוב זה מסתדר, אנחנו אומרים לו יופי תשתעל לילד קטן. ולרוב זה מסתדר. בניגוד לחסימה מלאה, שהטיפול הוא בדיוק הפוך והוא שונה, בחסימה מלאה, איך אנחנו נאבחן שבעצם קנה הנשימה נחסם לגמרי. הבן אדם, התינוק, לא ידבר, לא ישמיע קולות, לא יבכה, נכון? זה חסום לגמרי, אז אפשר להשמיע קולות. יהיה לו מבט מבוהל בעיניים, כי כשאין אוויר, אז נורא נבהלים. אין קולות, שקט. הוא יעשה ככה, אולי הוא יחזיק פה במישהו קצת יותר גדול, ואת תראי שהוא במצוקה מיידית ואמיתית וחזקה, ואנחנו חייבים ממש לעזור לו הרגע. אז מה בעצם אם זה מדובר בתינוק קטן? אנחנו מדברים כרגע על תינוקות. מה אני עושה? בואי תראי לי מה אני עושה ראשונית. אני רוצה קודם כל להסביר מה בעצם קורה בגוף. ברגע שקנה הנשימה נחסם, הריאות עדיין מלאות אוויר, אין אוויר יוצא ואין אוויר נכנס, הן מלאות אוויר. עכשיו בעצם כשאנחנו נושמים ואנחנו מוציאים אוויר, השרעפת מתחת לריאות, היא דוחפת את הריאות למעלה, ואז האוויר יוצא החוצה. אז מה אנחנו רוצים לגרום? לגרום לשרעפת לעלות למעלה, לדחוף את האוויר שנמצא כלוא בריאות, ואם אני בבת אחת דוחפת את האוויר מהריאות החוצה, הגוף זר יעוף החוצה. אוקיי. אז איך אני עושה את זה? אז איך אני עושה את זה? אני מחזיקה את התינוק, אני רואה שהוא לא נושם, הוא לא מגיב, הוא לא בוכה, הוא מאוד מבוהל, הוא עדיין חי, הוא לא, אם אנחנו לא מטפלים בזה מהר, אז זה יכול להיגמר לא טוב. אני מחזיקה אותו ככה, קצת קשה לי בישיבה.
אוקיי. על היד שלי, כמובן לא חוסמת את הפה. אני מסתכלת, עם הגוף זר אני רואה אותו, אסור להכניס אצבעות לפה, כי אם אני אכניס אני יכולה לדחוף את זה יותר עמוק. רק אם אני רואה אותו מצית אני יכולה לעשות, אבל לרוב הוא יהיה מאוד עמוק, אז אני לא אצליח. מטת הראש שלו למטה, ממש ב-30 מעלות, לא הרבה, ודופקת 5 דפיקות ממש ממש חזקות, מפה לפה, ככה, 1, 2, 3, 4, 5, ממש חזק. וואו. מסתכלת אם זה יצא, לא יצא, הופכת אותו. משכיבה על הגב, על משטח קשיח. בין הפטמות יש פה עצם, עם 2 אצבעות, אני לוחצת 5 לחיצות. 1, 2, 3, 4, 5, והופכת מיד. מסתכלת יצא, לא יצא, ממשיכה 5 סבבים שכאלה, 5 סבבים שכאלה. אוקיי, וזה את אומרת, עד שמגיע מד"א, זה כן. לעשות מיד, הזמנת אמבולנס? אני רוצה לחדד גם בשביל עצמי שלא נדע, כי יש לי תינוקת. זה אנחנו עושים עד גיל שנה. זה עד גיל שנה, וקודם כל הזמנתי אמבולנס, האמבולנס בדרך, וזה אני עושה מיד עד שמגיע כונן. בדיוק, בדיוק. עכשיו, איך נדע? יצא, לא יצא. אז דבר ראשון, אם זה יצא, אז יכול להיות שנראה את זה אף מהפה, והסימן הוא שהילד יבכה. אם הילד יבכה, אז ברוך השם, כנראה שהצלחתי להוציא, ואז אני אסתכל, אולי זה פה אני אשלוף את זה החוצה, או שזה אף החוצה, וברוב המקרים זה באמת אף החוצה, והילד יבכה, ברוך השם, תינוק בוכה זה תינוק בריא. אנחנו תמיד אומרים שאנשים מתקשרים למד"א על תינוקות, אז זה כתוב לנו בוויזה, שומעים תינוק בוכה ברקע, זה מרגיע. אוקיי, שאת אומרת, תינוק בוכה ברקע הוא איתנו. הוא לא בחנק מלא, הוא איתנו. הוא איתנו, לא יודעת מה המקרה, אבל תינוק בוכה ברקע זה סימן טוב. וואו. אז זה מה שאנחנו עושים, באמת זה מאוד עוזר. זה הצלת חיים ראשונה, זה... אני יכולה לספר לכם על מקרה שלא קרה לי, אבל זה נכנס לי מאוד חזק לראש. זה היה פה בכפר, לפני כמה שנים. אחת החופשות שלנו האלופות במד"א, מכפר חב"ד, היא בדיוק סיימה קורס, והיא למדה את זה. היא עוד לא אפילו לא... ממש, זה היה ממש מיד אחרי שהיא סיימה קורס. שכנה שלה ידעה שהיא סיימה קורס, את מכירה את הסיפור? מכירה את הסיפור, זה חוויה והילד שלה זחל והכניס חתיכת פליימוביל לפה, והיא הרימה את התינוק, הוא לא נשם. אני זוכרת את זה. והיא רצה, דווקא אצלה בדלת, זרקה לה את התינוק בידיים, היא כמעט קיבלה התקף לב, אבל היא אמרה, אני למדתי, עכשיו אני עושה מה שלמדתי. וואו. והיא עשתה את זה בדיוק, זה והצילה מציל את החיים שלו. וואי, שלא נדע, אז אנחנו לא יודעים בדיוק איפה זה יופיע ושזה לא יקרה לנו, אבל לדעת מה לעשות. לגמרי, וואי, תודה שולמית, תקשיבי, זה חשוב, בעזרת השם שלא נגיע לזה, ואם חס ושלום נהיה באזור שזה קורה, פשוט ליישם, לזכור את מה שהצגת כאן עכשיו. שולמית, מה קורה בחנק אצל ילדים מעל גיל שנה? מה קורה אז? אם את מרגישה שילד נחנק והוא לא תינוק, מה אני עושה אז? אוקיי, אז דבר ראשון חשוב לציין שזה לא בדיוק גיל שנה, אנחנו לא נבדוק, היה לו יום הולדת אתמול של שנה, זה תלוי גם בגודל של הגוף שלו. אם הוא בערך בגודל הזה, זה מתאים. ילד, לפעמים ילד בן שנה הוא ענק, אז אנחנו ננסה את השיטות האחרות. בכל מקרה, ילד מעל גיל שנה, שנתיים, משהו כזה, אנחנו נעשה כמו שמטפלים בחלק ממבוגר. אוקיי, אמרנו, אם זה חסימה חלקית, הוא גם מבין. יופי מותק שלי, תשתעל, הנה זה כבר יוצא, זה כבר מסתדר, יופי, כל הכבוד לך. אם זה חסימה מלאה והוא גם ממש נחנק לגמרי, מה שאנחנו צריכים לעשות, את שיטת איימליך, בטח שמעתם עליה, שבעצם אנחנו לוחצים מפה על השרפת ללמעלה. אז אנחנו מחזיקים את הילד צמוד אלינו עם הגב, תחשבו שזה ילד בן 3. אוקיי. עם האגרוף שלי במרכז הבטן שלו, כאילו מרגישה את הצלעות, מתחת לצלעות ועם היד השנייה, ולא לפחד, לעשות הכי חזק בעולם, לא בישיבה כמובן, בעמידה, אנחנו אפילו מרימים אותו באוויר, וממש בלחיצה מאוד חזקה אליי ולמעלה. כאילו לדחוף את השרפת ללמעלה, ואז זה דוחף את הגוף זר, וזה עף מהפה. ואת אומרת שברוב המקרים זה מציל, זה עוזר? ממש, ממש, קרוב ל100%. טוב לדעת, ושלא זה באמת חשוב, וזה באמת מסוג המקרים שחשוב לטפל כאן ועכשיו כדי להציל את החיים. וואו. אז תודה שולמית, אני אומרת לך, אני ישבתי מופנטת והקשבתי, ואני מקווה לא להתעכל בזה, אבל אם חס ושלום זה קורה, אני באמת יודעת מה לעשות, שניפגש בשמחות. תודה על המידע החשוב. יש עוד מלא נושאים בענייני תינוקות וילדים שלא נגענו, וניפגש בפרק הבא. תודה, ריקי בורקיס משקוף ואמיתי.